היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש, מה שלומכם? היום אני שמח להכין עוף שלם בקערת חרס. הקערת חרס סוגרת את העוף בתוך מעטה סגור, שומרת על הנוזלים שלו וכל המיצים שלו, ואנחנו מקבלים עוף עסיסי במיוחד. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז בואו קודם כל אני אעשה לכם הכרה עם הקערת חרס. למי שלא מכיר, יש לנו את הקערה עצמה שהיא די עמוקה, ויש גם מכסה שמתלבש עליה ויוצר בעצם מערכת סגורה שכל הנוזלים והעדים נשמרים בפנים. עכשיו שמנו כאן עוף, חתכתי לי כאן כמה שיני שום, חתכתי אותם לפסים כאלה, ואת השיני שום אני מכניס מתחת לאור של העוף באזורים שונים. הכניסו ממש עמוק תוך העור, תהפכו את העוף, כל מקום שאתם יכולים תכניסו מתחת לאור, אוקיי? ככה עם כל השיניים שחתכתם, חתכתי בערך 4-5 שיניים. כעת אנחנו מכינים לנו מרינדה טעימה שבה נצפה את העוף. תוך קערה קטנה שופך בערך רבע כוס שמן זית, מוסיף לו דבש בערך שתי כפות, שלוש ארבע כפות רוטב סויה, ועכשיו תבלינים, כפית קדושה של גרילוף, כפית כמון, אבקת שום, כפית קדושה, פפריקה מתוקה, כפית קדושה, ואבקת קורקום, גם כפית שטוחה, פלפל שחור, בערך שליש כפית, ומלח כפית. עכשיו אנחנו מערבבים את הכל ביחד עד התמזגות כל המרכיבים. זהו. וכעת עם היד או עם מברשת, איך שבא לכם, הכי טוב זה עם היד, פשוט מורח ומעשה את העוף. כל הצדדים ממש טוב כזה, הופך אותו צד שני, גם ממשיך, גם בחלק הפנימי שלו. גם אני דואג להכניס פנימה מהתערובת של תבלינים ומה שנשאר מלמעלה. עכשיו אפשר להשאיר אותו ככה במקרר אפילו לילה שלם על מנת שיספוק את הטעמים, אבל אם אין לכם זמן אפשר לתנור.
איזה חום התנור, 180-200 מעלות, זה בסדר גמור. וכעת אני מכסה ומכניס כאמור לתנור למשך שעה וחצי לפחות. אם יש לכם זמן אפשר גם שעתיים. עכשיו אחרי בערך מחצית מהזמן אני מוציא אותו, הופך אותו לצד השני, יוצא עליו מהחומרי משרה וממשיך להפות אותו שוב עוד חצי נוסף של הזמן, אוקיי? לאחר כשעה לערך הוצאתי את העוף מהתנור. הדבר הראשון שאני עושה, אני הופך אותו לצד השני. כבד העוף הזה. וגם עכשיו אתם יכולים לקחת מהנוזלים ולצקת מלמעלה. כמה נוזלים שיש, לשמור אותו יותר עסיסי. ואני מחזיר אותו בחזרה לתנור לעוד שעה. ככה. עושה בזירות. וכאמור לעוד שעה. אחר כך אני אדריך אתכם מה לעשות הלאה. אז ככה זה נראה אחרי שעתיים, כבר יש הרבה יותר נוזלים, העוף הפריש, ואני הוצאתי מהתנור, ניתן לו עוד פעם ליטוף של נוזלים, ועם הצבע הזה עדיין לא שחום מספיק, אז אנחנו נכניס אותו לעוד כמה דקות של עוד קצת השחמה. תחזרו בנחת. עוד 10 דקות בתנור, לא צריך יותר מזה, אני חושב שזה יספק, כי העוף למעשה כבר מוכן. אנחנו רוצים רק להיות עוד קצת גרידים, לקבל עוד קצת צבע ממנו. נראה איך הוא ייראה עוד 10 דקות. כמובן שהוא נכנס בלי המכסה, אני מקווה שזה היה ברור. אוקיי, רבע שעה עברה, תראו איזה יופי, עדיין מבעבע, הנוזלים מבעבעים, או איזה צבע נפלא העוף קיבל. זהו, תענוג אמיתי. אתם יכולים לתלוש תחת החתיכות שאתם רוצים, אפילו עם היד, תנו לו קצת להתקרר ותתענגו עליו. תודה רבה לכם על הצפייה. עוף בקד חרס עם כל הנוזדים והטעמים, תענוג אמיתי. אחלה מנה לאירוח, ליום שישי בערב, לחגים, פשוט תענוג. אז כאמור תודה רבה ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.